כמה שניסיתי להתחמק, אין ברירה. פארק מים עם הילדים, שהשם יעזור לי. נעדכן בהמשך. ערב טוב חברים. החזרתי עכשיו את הבנים, היו איתי איזה 3 שעות היום. קצת שאבתי מהם אנרגיה. בכלל לא תכננתי לבוא לים היום, עשיתי אימון קשוח ברגליים. אבל ערב טוב. אז אתמול מכל העומס של האימונים קצת מתחתי את השריר בברך. עשיתי היום קצת פיזיותרפיה, אבל אני עושה קצת הליכה לשחרר את הרגל. נו, מה אתם חושבים עשיתי? שון ודילן, תראו את הנעליים שלכם החדשות. וואי וואי, תראה אתה דילן. יואו. אבא! מה? אחר כך לגן צפוי. טוב. מה שמחה? זהו, זה לא בריחה. נגמר האימון. הנה, אין יותר כיף מזה. זה לא בריחה. יאללה, שיהיה לכם אחלה ערב. ואם אתם לא עושים את זה, אם אתם לא מתאמנים ולא מכורים לספורט, אתם לא יודעים מה אתם מפסידים.